מה הם המציאות, ידע, משמעות החיים? נושאים גדולים שאולי אתם מתמודדים איתם באופן מטאפורי, שמסבירים את הקיום כמסע בדרכים, או לאורך האוקיינוס, טיפוס על הר, מלחמה, ספר, חוט, משחק, חלון הזדמנויות, או ניצוץ להבה קצר מדי. לפני 2400 שנה, אחד ההוגים המוכרים ביותר בהיסטוריה אמר שהחיים הם כמו להיות קשורים במערה ולהביט בצללים החולפים על קירות אבן. דיאליז, נכון? זה היה למעשה מה שאפלטון הציע במשל המערה שלו, שמוצג בספרו השביעי המדינה, בו הפילוסופים היוונים תיארו את החברה האידיאלית על ידי בחינת רעיונות כמו צדק, אמת ויופי. במשל, קבוצה של אסירים נכלאה במערה מאז שנולדו, בלי שום ידע על העולם החיצוני. הם כבולים בשרשראות עם הפנים לקיר, לא מסוגלים להזיז את ראשם ומאחוריהם בוערת מדורה מהירה אור חלש. מדי פעם חולפים אנשים על יד המדורה, הנושאים פסלים של בעלי חיים וחפצים אחרים, ומטילים צללים על הקיר עליו צופים האסירים. האסירים נתנו שמות וסיווגו את המראות האלה, והאמינו שהם רואים ישויות אמיתיות. פתאום, אחד האסירים משתחרר ויוצא אל מחוץ למערה בפעם הראשונה. אור היום כואב בעיניו, והוא מוצא את הסביבה החדשה מבלבלת. כשנאמר לו שהדברים סביבו אמיתיים, בעוד שהצללים היו בסך הכל השתקפויות, הוא לא מאמין. הצללים נראו לו הרבה יותר ברורים, אבל לאט לאט העיניים שלו מתרגלות לאור, עד שהוא יכול להתבונן בהשתקפויות במים, ישירות בעצמים, ולבסוף בשמש. כאשר אור השמש הוא המקור האולטימטיבי לכל מה שהוא ראה. האסיר חוזר למערה כדי לספר לאסירים האחרים על התגלית, אבל הוא לא רגיל יותר לחשיכה, וקשה לו לראות את הצללים על הקיר. האסירים האחרים חושבים שהמסע הפך אותו לטיפש ועיוור, ומתנגדים בכוח לכל ניסיון לשחרר אותם. אפלטון מציג את המשל כאנלוגיה לחיים של פילוסוף שמנסה לחנך את הציבור. לרוב האנשים לא רק נוח עם הבורות שלהם, אלא הם גם עוינים כלפי כל מי שמנסה להראות להם את זה. למעשה, סוקרטס הוצא להורג על ידי הממשל האתונאי בגלל שיבוש הסדר הציבורי, ותלמידו אפלטון מדבר ברובו בספרו המדינה על חוסר הסכמתו עם הדמוקרטיה האתונאית, בעודו מקדם שלטון של מלכים פילוסופיים. במשל המערה, אפלטון אולי טוען שההמונים עקשנים ובורים מדי כדי למשול בעצמם. אבל המשל תפס את דמיונם של רבים במשך 2400 שנה, מפני שניתן לקרוא אותו בדרכים רבות. באופן חשוב, המשל קשור לתורת הצורות, שפותחה בדיאלוגים האחרים של אפלטון, וטוענת שכמו הצללים שעל הקיר, דברים בעולם הפיזי הם השתקפויות פגומות של הצורות האידיאליות, כמו הגלוליות או יופי. בדרך זו, המערה מעלה הרבה שאלות בסיסיות, כולל המקור של הידע, הבעיה של ייצוג, והטבע של המציאות עצמה. עבור תיאולוגים, הצורות האידיאליות קיימות במחשבה של היוצר. עבור פילוסופים של השפה שרואים את הצורות כמושגים לשוניים, התיאוריה מציגה את הבעיה של קיבוץ דברים ממשיים תחת מונחים מופשטים. והאחרים עדיין תוהים אם אנחנו באמת יכולים לדעת אם הדברים מחוץ למערה יותר אמיתיים מהצללים. במהלך חיינו, האם אנחנו יכולים להיות בטוחים במה שאנחנו חושבים שאנחנו יודעים? אולי יום אחד ניצוץ של אור יגרום לכם להטיל ספק בהנחות הכי בסיסיות שלכם. האם תנסו להשתחרר מהמוסכמות שלכם, גם אם המחיר שתאלצו לשלם הוא הקשר עם החברים והמשפחה, או שתישארו עם אשליות נוחות ומוכרות? אמת או הרגל? אור או צללים? בחירות קשות, אבל תוכלו להתנחם בכך שאתם לא לבד. הרבה מאיתנו חשופים לאותם קשיים. לסרטונים מרתקים בנושאים כמו היסטוריה, הרפתקאות בחלל החיצון, פילוסופיה המאתגרת את החשיבה, תשובות לכל שאלה אפשרית על גוף האדם ועוד, הרשמו לערוץ. זה המקום לעדכונים ולסיפוק הסקרנות שלכם.